אנשים שונים, כולם אותו דבר. מוכשרים, מסורקים, ערניים. אני נדמתי! אנשי ספר. אוהבים טיולים. סבריות ומפחדים מהצ'יוואווה של השכנה. אותו דבר חוץ מ... אני אוהבת קצת מתוק. אני יותר מתוק. לי זה מספיק מתוק. גם לי. חדש מיוטבתא, השוקו שלי. ללא תוספת סוכר וללא תחליפי סוכר בכלל. כל אחד מחליט אם וכמה להמתיק. טעם יוטבתא.